פרשת ויגש, בואו נקרא מה אומרת לנו התורה. ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואני חרפך בעבדך, כי חמוך כפרעו. אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח? ויאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן, וילד זקוני קטן, ואחיו מת, ויוותרו לבדו לאמו, ואביו ואמו. ותאמר אל עבדיך, הורידו אליי ואשים עיני עליו. ונאמר אל אדוני, לא יכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו, ומת. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם קטון איתכם, לא תוסיפו נדירות פניי. ויהי כי עלינו לעבדיך אבינו, ונגיד לו את דברי אדוני. ויאמר אבינו, שובו שברו לנו מעט אוכל. ונאמר, לא נוכל לרדת. אם יש אחינו הקטון איתנו, וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו. כך יוסף הזהיר אותם. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שיניים ילד על אשתי, ויצא אחד מיתי ואומר אך טרוף טורף ולא ראיתי ודעיך עד הנה, ולקחתם גם את זה מעין פניי וקראו אסון, וראותם את צוותי ברעה שאונה. ועתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו, ונפשו כשורה ונפשו. והיה כראותו כי אין הנער ומת, וראוי דעבדך את צוות עבדך אבינו ביגון שאונה. כי עבדך הרב את הנער מעים אבי לאמור, אם לא אבינו אליך וחטאתי לאבי כל הימים. ועתה ישבנה עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעלי מחב. כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, פנרא ברע אשר ימצא את אבי. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי. ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. ואמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי? ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבעלו מפניו. ואמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו. ויאמר, אני יוסף רעיכם, השם יחרטר ומתי מצרימה. ואתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. כי זה שנתיים הרב בקרב הארץ, ועוד 5 שנים שירן חריש וקציר. וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שירית בארץ, ונחיות לכם לפלטה גדולה. וואו, רק לקרוא את הפסוקים האלה, כמה שיקרא אותם כל החיים, כל פעם אתה מתרגש מחדש לראות את תאירת שמיים, את ה... יד השם, יד השם, את הסיבובים שהקדוש ברוך הוא מסובב בעולמו. את הסיבובים שהשם עושה בעולם. הקדוש ברוך הוא מראה את מלכותו בעולם. נראה כאילו העולם הולך לבד. נראה כאילו מישהו יכול לעשות משהו מעצמו. מישהו יכול להחליט. אבל אף אחד לא מחליט כאן. יש כאן בעל הבית. יש כאן מנהיג. אף אחד לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אפשר לעשות מה שרוצים, יש בחירה. אבל בסופו של דבר, מי שמסובב את הכל זה הבורא יתברך. אתה יכול לתכנן דברים, והשם מסובב אותם לכיוון אחר לגמרי. יש אנשים בעולם שניסו לעשות פעולות, להרחיק איזה דבר שלא יקרה, ובמו ידיהם, במעשה שלהם, הם שעשו את כל הפעולה שזה כן יקרה. כי אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. זה לא דווקא לעיניים, לעיניים, לעיני הדבר, או ללבב הדבר. אחרי יוסף ניסו להרחיק אותו מהחלום שלו, ולא היה מישהו שעזר לו להגשים את חלומו, כמו האחים שלו. מה הם ניסו לעשות? ובואו נראה מה יהיו חלומותיו. ונראה מה יהיו חלומותיו. נראה? אתם אומרים נראה, אומר הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא, אומרים חזל, מי אמר נראה מה יהיו חלומותיו? הקדוש ברוך הוא אמר לאחים, נראה דבר מי יקום דברי ודברכם. מה, אתם רוצים ללכת נגדי? אם צריך יוסף להיות מלך, הוא יהיה מלך. אתם אומרים, אני אראה לכם מה אתם עושים, אתם מנסים לזרוק אותו לבור, להרחיק אותו מהחלום. אני אראה לכם שאתם בעצמכם מקרבים אותו הכי הרבה לחלום. ואתם תמליכו אותו, וזה מה שהם עשו, וזה מה שיוסף אומר להם. אתם חשבתם עליי רעה, ואלוהים חשבה לטובה. למען עסוק היום הזה להחיות המרב. אתם חשבתם רעה, מה חשבתם? להרחיק אותי מהחלום. אבל אתם אלה שיגשימו את החלום. אתם שמים לב רבותיי, יש אנשים שנלחמים במשהו, פרעון נלחם להרוג את כל
התינוקות בישראל שנולדים כי הוא שמע שמושיען שישראל אמור להיוולד והוא צריך ללקוט במים. נזרוק את כולם ליאור ובמילא בטח אחד מהם זה יהיה המושיע. אמר לו הקדוש ברוך הוא את אלה שאתה תזרוק למים, זה אלה שבמילא שצריכים למות, אומר המדרש, כי הם עתידים להיות רשעים. אבל מי שצריך באמת להיות המושיע, שאתה רוצה לזרוק אותו למים, לא רק שאתה לא תזרוק אותו למים, אלא הבת שלך תוציא אותו מהמים, ואתה גידל אצלך בבית, אתה תשלם לאמא שלו כסף בשביל שיתניק אותו, ואתה תעשה לו גי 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 גי, והוא ייתן לך גי גי גי, כל גי גי בתוך המוח, הוא ייתן לך 10 מכות, יחלה עליך את הגולגולת. אתה ברח מהבורא? ראו אתה, אומר הפסוק, ראו אתה כי אני הוא. אין אלוהים עימדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. שמעתם את המילים? דרך אגב, זה הפסוק שלי, שאני אומר אותו אחרי תפילת 18. אוקיי, אז תיזהרו קצת. ראו אתה כי אני הוא. רבותיי, אני הוא. רק אני, ועוד פעם, רק אני, אין אחר. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, אחד יחיד ומיוחד. מה זה אחד יחיד ומיוחד? מישהו יודע? בזוהר הקדוש כתוב בתיקוני הזוהר, פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר, ריבון העלמין דאנת אחד ולא בחשבון. מה זה אחד ולא בחשבון? אחד ולא בחשבון. מישהו יודע מה זה אחד ולא בחשבון? אחד ולא בחשבון, בחשבון לפני אחד יש אפס, ואחרי אחד יש שניים. לא! אצל הקדוש ברוך הוא אין לפניו ואין אחריו. זה אחד שאין אחריו שתיים ואין לפניו אפס. אין כלום. זה אחד לא לפי חשבון. תמיד לפני אחד יש משהו, אני לפניי אין ואחריי אין. אין לפניו ואין אחריו אלוהים. רק אחד יחיד ומיוחד. אז כל אחד צריך לדעת שיש כאן בעל הבית. מרכיבים ממשלות ומחריבים ממשלות. חבר'ה, הממשלה נפלה. עוד פעם אנחנו הולכים לבחירות. זה נהיה כבר בדיחה. תאמינו לי, ועד לא מחליפים ככה. ועד בית מחזיק יותר זמן. זה לא להאמין. אני אומר לכם, ועד בית מחזיק הרבה שנים. יש כאלה ועדים 40 שנה, 30 שנה ועד. פה השם ירחם. זה צריך נראה לי לעשות כמו תפילת שחרית, מנחה ערבית. כל פעם שחרית, ממשלה, מנחה ממשלה, ערבית ממשלה. או אחד בחודש, פעם אחת בחודש דיים, אמר רבייל, כך נמרינו מעומד. לא יודע. מה זה? זה ממשלות? זה מכשלות? זה בדיחה? אתם יודעים כמה כסף מתבזבזים על כל בחירות? אתם יודעים מה הולך כאן? בית משוגעים אחד גדול. אתם עדיין מאמינים בבני אדם? אני מתחיל להשתגע. זה רוצה לפה וזה רוצה לשם, ואף אחד לא אכפת לו מהציבור. אף אחד. פשוט מביל על הרעיון. והשם עושה את זה. השם אומרים, מה התקופה משוגעת? מי עשה את התקופה משוגעת? הקדוש ברוך הוא. זמן המשיח זה תקופה שתשגע את כולם. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לכולם מה? מה הוא רוצה להראות לכולם? הסימן האחרון שהגמרא אמרה, בזמן המשיח מלכות תהפך למינות. רואים את זה היום, מינות. מה זה מינות? כפירה. כל המלכות, כל הממשלה שלנו, כולם כופרים, הכל על השם ועל משיחו. הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. בן קם באביו, ילד חצף לאבא שלו, בת קמה באימה, קלה בחמותה. החוץ פייסגה, ראיתם פעם דור חצוף יותר מזה? דברים הזויים. כל הסימנים. ומה כתוב בסוף? אין לנו על מי להישען אלא לאבינו שבשמיים. זה הסימן האחרון. שבתקופה הזאת כולם יגידו את שמע אח שלי. אגיד לך את האמת? לא מאמין באף אחד יותר. לא מאמין בכלום. אני מאמין רק בו. די, לא נשאר כלום. חרטה, הכל בלבולי מוח. אין פה מישהו שבאמת יש לו אידיאל היום. איך אמר ראו? אידיאלים שמידיאלים. אין אידיאל, אין כלום. כשהייתי ילד, היה בחירות, היו אנשים עם אידיאל על הארץ, על המחיה, על הכלכלה. היום יש לך על הכלכלה, על הקלקול, איך מי יקלקל יותר את הארץ. מי ילחם בדתיים, מי רק מלחמות יודעים. מי ילחם בזה, למה מלחמות הכל, ריבונו של עולם. אתם יודעים, רוב הכסף היום בעולם הולך לנשק. יש בעולם, בגלובוס שלנו היום, כמות של חומר נפץ בכל הגלובוס, לפוצץ אותו 800,000 פעם. בבם, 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 רק לרסק אותו. מה יש כאן? מטורפים במוח. אולי תשקיעו בבנייה. אני תמיד אומר על זוגות. שהם נשואים, הם לא מוכנים לבזבז יותר מדי זמן ולא כסף על הזוגיות שלהם. כשהם מתגרשים, אתם יודעים כמה כסף הם מוכנים כל אחד מהם לבזבז כדי לקרוע את השני? כמה זמן הם מוכנים לבזבז? אם הייתם מוכנים להשקיע חצי מהכסף שאתם משקיעים בגירושין, חצי
מהאנדרנלין הזה שיש לך רק בשביל לך לקסח את השני. האמינו לי רבותיי, הייתם רואים פה בתים של מלאכים. אנשים הולכים לחוק ככה. אשתי, בעלי, ככה. אתה רואה את המתגרשים? אתה לא מאמין שפעם, אתה מגיע לבית הדין, אתה לא מאמין שפעם, לא שהם היו נשואים, שהם ישבו פעם אחד ליד השני באוטובוס. זה כל אחד מוציא לטיל לאו, ומכוון ישר למוח, לא תגיד לפגוע בשביל רק לפצוע ולהרתיע. אם אני יכול לפוצץ לו את הגולגולת שגם את השאריות לא יראו, גם את זה אני אעשה. אתם לא מבינים, אתם לא מבינים, זה פשוט מבין. אתה רואה שתי אנשים שונאים ברמות, איך זה יכול להיות שהם פעם ישבו באותו בית? איך הם אכלו ביחד? איך שתי המשפחות האלה... לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין! משקיעים את כל האנרגיות, איך להחריב! אף אחד לא בונה! אנשים לא מבינים מה זה, אל תקרא בנייך אלא בונייך. תלמידי חכמים נקראים בוני עולם. הגמרא אומרת, הגמרא מספרת שהגיע איזה חכם אחד ושאל, תראו לי, אני רוצה לראות את נטורי קרתא, נטורי קרתא שומרי העיר. לקחו אותו, הראו לו את החיילים עם החרבות, עם הזה, הראו לו את השוטרים שמוציאים זקן בירושלים באמצע הלילה מהבית, זורקים אותו באמצע היער. מזכיר לי תקופות הכי אפלות בעם ישראל, לא להאמין שזה קורה בארץ ישראל, זה לא להאמין. זה לא להאמין, האכזריות, רק בגלל שהוא דתי, בושה וכלימה מה שקורה כאן. לוקחים אישה, אני לא יודע, סתם מסכנה, הליכה ביער, הולכים שוחטים אותה. איזה מדינה עוברת בשקט לסדר יום ודברים כאלה? תגיד, איזה מטורפים פה. אנשים נפלו פה על השכל. לשוטרים אתה קורא, אפשר לקרוא לשוטרים האלה? שומרי העיר? אבותה, אם זה האוהבים שלי, מי הצונים שלי, אני לא יודע. אני היום בערב, נסעתי עם אשתי, שיגעה אותי בגדים, בגדים, אמרתי, יאללה, בוא נקנה בגדים לילדים. נסעתי לעיר בפתח תקווה. להגיד לכם את האמת? פחדתי. אתם יודעים למה? הרגשתי שאני נמצא באריתריה. לא ראיתי יהודי אחד, כולם סביבי כושים. ואתם לא יודעים איזה מבטים. הוא מסתכל לך כי הוא רוצה לרצוח אותך. אני כל כך מסתכל אחורה לראות שהוא לא בא אליי. אני אשתי והילדים. מה הולך כאן? פחד! רבותיי, מחפש יהודי עד לראות אולי מישהו ככה יהיה. אתה לא רואה כמעט. מה הולך כאן? מה הביאו לנו לפה? מה הביאו לפה? תגידו לי אתם. הכינו מתקני כליה, לסגור את כולם. מיליארדים השקיעו בכסף במתקני הכליה. אתם ראיתם פעם את הגודל של זה? בגץ אמר, אסור. השאירו את כל ההשקעה הזאת בפח. בגץ לא מרשה. שצריך אריתריים, קחו אותם הביתה שלכם. קחו אותם. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מצב קטסטרופלי. אמר לו, תראו לי את שומרי העיר. לקחו אותו, יראו לו את החרבות, אלה עם החרבות. אמר להם, הנה נטור הכרת, אלה שומרי העיר. הנה חרוב הכרת, אלה מחריבי העיר. תראו לי שומרי העיר. לקחו אותו, יראו לו את תלמידי חכמים. אמר לו, אלה שומרי העיר. תלמידי חכמים, הם שומרים על העולם. הם בוני עולם. אל תקרא בנייך אלא בנייך. אלה בונים את העולם. מי שמדריך את העם ומנהיג אותו ללכת בדרך ישרה, מי שיושב עם זוגות, רבותיי, זה אנחנו. אני נלחם עם זוגות שלא התגרשו. אני אומר לאנשים, אם אתה תתגרש את חרט על הרגע שעשית את זה, אני לא מדבר, יש מקרים קיצוניים שאין ברירה. רוב המקרים, שטויות ואפלים. אני ברוך השם מנעתי, אני יכול להגיד, מהמאות או מאלפים של זוגות מלהתגרש. אני מנעתי מעשרות אנשים לא להפיל ילדים. מלחמות עולם נלחמתי איתם. אתם יודעים כמה ילדים אני יכול לראות היום ברחוב, אני יודע, זה חי בגללי, זה חי בגללי. בהורים מודים לי, אומרים, זה הילד הכי מוצלח שלי. מישהו אחר? תפיל, תפילי, תפילו. כאילו זה, תפיל. נפל לך מיד כוס. כוס אתה לא תפיל כל כך בקלות מיד שלך. מה זה השטויות האלה? רק לקלקל ולהרוס? אין פה מישהו שיודע לבנות? רבותיי, תדעו לכם, בלי תורה לא בונים כלום. בלי תורה מחריבים. העולם עסוק באיך לקלקל, איך להוציא מוטציות ומחלות ולהוציא כל מיני דברים שיזיקו לאחרים. התורה מלמדת איך לבנות, איך לאחות את השברים, איך לחבר בין רחוקים. שילחו מנות לאין נכון לא. משלוח מנות בפורים, רבותיי, לא שולחים לחברים הטובים דווקא. אדרבה, תחפש את מישהו שאתה הכי מסוכסך איתו, שלח ומשלח מנות כדי לאחד בין השורות. אתם יודעים, השיעור הזה פה 30 שנה, אתם יושבים פה, זה 30 שנה השיעור הזה. לפני כ-20 שנה. היה פה יהודי אחד מיהוד, בטח אחרי שכאלה מכירים אותו, אברהם חביב. היה מגיע לפה קבוע, הוא לא היה מוותר על שיעור, הוא היה יושב עם דף ועט ורושם. יום אחד דיברתי פה לפני פורים ואמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו טוב. חבר'ה, אנשים שולחים משלוח מנות. למה אתה שולחים משלוח מנות? לאח שלו, לאחותו, לדודה שלו, לשכן שלו, לכל האוהבים שלו.
אמרתי, תשלחו משלוח מנות למישהו שאתם איתו בכסח. וזה המצווה. כי המשלוח מנות אמור לאחד בין לבבות. אתה כבר עם ההוא מאוחד, אז זה יותר מקשר, אוקיי. אבל תשלח למישהו, ושילחו מנות לאין נכון לו, כומר הפסוק. מי זה? מישהו שלא נכון איתך, לא מסודר. ואז הוא יראה את המשלוח מנות, זה יגרום לקשר. אברהם חביב מרים את האצבע, כן אברהם? ודרה, מה אתה רוצה להגיד לי שזה ככה? שלמה, זה אני רוצה להגיד לך, אני אומר לך שזה ככה, אני לא רוצה להגיד, אני אומר, כן, זה צריך להיות כך. אומר לי, אחות של אשתי לא מדברת עם אשתי כבר איזה כמה שנים, לא זוכר, 5-7 שנים. אמרתי לו, מה? מה, כן, אני גרה בחיפה, אין שום קשר, הם ממש רחוקות אחת מהשנייה וקטע, אפילו אם זאת איתך, לא יודע מה יהיה, זה אירוע הכי גדול, הם לא מתקרבות אחת לשנייה. אמרתי לו, אוקיי, נשלח לה משלוח מנות דיפורים. ערב! אתה רציני? לשלוח לה מנות, משלוח מנות דיפורים. רב, אתה לא יודע מה היא תעשה, היא תהפוך. אמרתי לו, תספר לנו לכולם שבוע הבא בשיעור מה היא עשתה. תקשיבו טוב מה אני מספר לכם. רב, אתה אומר אני עושה, אבל תדע לך, אתה נתת לי משימה, אני לא יודע למה אתה אומר לי את זה, נתת לי משימה כבדה, אני לא יודע אם אשתי תקבל את זה. תגיד לה שאני אמרתי. שלחו לאישה הזאת שהולכת לאחותה בחיפה משלוח מנות בעיצומו של יום פורים, עם מכתב. יום שלישי הבא מגיע. הרב! מה אני חייב לספר? מה קרה? היא קיבלה את המשלוח, התקשרה לאשתי, שתיהם בחו בטלפון. ואתה לא מבין, מאז הם כל הזמן חברות ומדברות בטלפון. אני אגיד לך את האמת, אני כבר לא יכול לדבר עם אשתי, אני לא יודע אם זה היה בסדר, ואז היא צריכה לדבר כל היום. אתם מבינים מה זה תורה? לא שנאה, לא קנאה, ולא תחרות. התורה מאחדת לבבות. התורה גורמת לאהבה ואהבה, שלום ורעות. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה, שלום. זה משהו אחר. מי שמכיר תורה אחרת, זו לא התורה של הקדוש ברוך הוא. מי שחי עם תורה אחרת ומשתמש בה לנגח ולריב, זה לא תורה. מאיפה אני יודע? שם כתוב, אומר הנביא ככה, בתורתי מעשו ובתורתם בחרו. הם המציאו לעצמם תורה חדשה. אתה המצא את התורה. תורה של הקדוש ברוך הוא אומר הבורא, התורה שלי היא טובה, היא שלווה, היא מאחדת. אתה מצאת תורה שמרחיקה? זה לא שלי. זה תורה שלך, לך הביתה. את אשר אהבת, אתה אומר ביום כיפור, בתוך הדינוסח של לוידוי, של רבנו ניסים. את אשר אהבת, סניתי, ואת אשר סנית, אהבתי. את אשר ריחקת, קירבתי, את אשר קירבת, ריחקתי. מה זה? זה אתה המצאת לעצמך עם יצר הרע שלך, כל מיני פירושים, איך שבא לך ואיך שנוח לך. אני לא ציוויתי מעולם דברים כאלה. תורה היא מאחדת. תורה לא מרחיקה. התורה לא מחפשת לנגח בני אדם ולהציג להם. יש עונשים בתורה, זה ללא ספק, אבל העונש של התורה הוא לא כלי התנקם, אלא כדי להחזיר את האדם לדרך הישר. כל אחד צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא מתנקם בבריאות שלו, לא להתבלבל, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא מכה את האדם כדי להחזיר אותו לישורת. גיהנום לא נועד להתנקם ברשעים, אלא לנקות את הרשעים מהאבונות שלהם כדי לגרום להם להגיע לגן העדן. גיהנום זו מכבסה שמנקה את האדם מכל האבונות שעשה בחיים שלו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא פה בשביל, יש כאלה חושבים, הקדוש ברוך הוא יושב למעלה עם איזה מבוט, תעשה טעות, תעשה טעות, איפה הוא, טוב, מה אתה מפגר? הקדוש ברוך הוא זה טוב, טוב ומטיב. מה אתה אומר שם בבוקר בתפילת, בתוך ברכת המזון? האל אבינו מלכנו אדירנו בוראנו גואלנו קדושנו קדוש יעקב, הוא היטיב לנו, הוא מיטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמל לנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו לעד חן וחסד ורחמים ורווח והצלה וכל טוב. מה זה טוב ומיטיב? אומרים חז"ל, מה זה טוב ומיטיב? טוב, לא תגיד מיטיב, מה זה טוב ומיטיב? טוב לטובים, ומיטיב אפילו לרשעים. ראית רשע נוסע עם מרצדס? אני באותו זבל לא הייתי שם אותו. איך השם נותן לו מרצדס? קח! אני אוהב אותך, אתה הבן שלי. קח! קח! קח, קבל, אין לי בעיה. קדוש ברוך הוא טוב גם לרשעים. הוא שומר עליהם בריאים, הוא נותן להם פרנסה, הוא נותן להם כבוד, הוא נותן להם משפחה, הוא נותן להם הכל, והוא מחלל שבת. הוא מעשן סיגריה ועושה חצוף! מעריך אף. מעריך אף בורא עולם. יש לו זמן. רבותיי, תראו, תראו, אנחנו היינו צריכים להבין מסרים של הקדוש ברוך הוא במשך דורות שהוא מדבר איתנו. בתקופה האחרונה מדבר איתנו בצורה הכי קשה שיכולה להיות עם כל המצב הקטסטרופלי הזה, אבל אנחנו נכנסים לקטע של לופ של הרגל. תרגיל ממסכות, תרגיל לאירועים קטנים, תרגיל מזה. זה יפה לחפש בתוך הדבר הזה את היפה והטוב, אבל עדיין צריכים להבין שהשם כועס עלינו ואנחנו לא בסדר, צריכים לתקן.
אז כל אחד צריך לראות מה אני יכול לעשות כדי להיות יותר טוב. בן אדם לחברו, בן איש לאשתו, בן אישה לבעלה, האישה תכבד את הבעל שלה, בעל לכבד את אשתו, בין הורים לילדים, ילדים להורים, כיבוד הורים, בתוך בית הכנסת כמו שדיברנו, מחוץ לבית הכנסת, שמירת השבת, שמירת טהרת המשפחה, שכאלה חושבים שהם שומרים טהרת משפחה, הם אפילו לא יודעים מה זה. חברים יקרים, אם אדם יודע מה זה איסור של נידה, אני לא בא להפחיד אף אחד, אני אומר את זה בצורה הכי לא מפחידה. לא כדאי לכם שאני אנסה להפחיד אתכם אפילו. אם אני אנסה להפחיד אתכם, אף אחד לא ישן פה בלילה, אני מבטיח לכם. היה מוכן להיכנס למטחנת בשר 800 פעם, לעשות סיבוב, ולא להיות עם אישה בלי מקווה. נתחן. תוכנים אותו, לא ייכנס. שמעתם מה אמרתי לכם? שתבינו על מה אני מדבר, אנשים חושבים שזה בדיחה. זה קראת. זה אחד מהאיסורים החמורים ביותר שיש. תבינו, נידה זה אוי ואבוי. הזוהר הקדוש אומר, לת תקיפו, לת מסעבו תקיפו בעלמא כי מסעבו דנידה. אין טומאה יותר גדולה בעולם. עכשיו מישהו אומר לי, אני אומר, אתה שומר את הרעת שלך? אומר לי, כן. מה אתה אומר? איך אתה שומר? מה זאת אומרת? שאשתי זה, אנחנו לא, זה. אמרתי לו, אוקיי, זה וזה, ביחד נהיה, זה, זה, זה. אבל היא הולכת למקווה, אומר לי, לא. אמרתי לו, יפה, אתה כל החיים שלך חיים אישה נידה. אישה שלא הולכת למקווה, זה שהיא עכשיו נמצאת במצב שגם ככה זה לא שייך, זה עדיין טמאה. יש נשים, רבותיי, שמאז שנולדו עד שהם מתו, נשארו נידה. בחיים שלהם לא במקווה. כל פעם שמישהו היה איתה, אפילו שהייתה הכי נקייה בעולם, היא נידה. יש עליה תאומת נידה, יש על זה קראת. אתה מבין את זה? ואלישה בנידה תאומתה לא תגרב. כל קריבה במשמע, אפילו נגיעה, באישה נידה איסור דאורייתא. רבנו יונה כותב, זה אביזרי ודעריות. יערג ואל יעבור. יד לאישה, אומר רבנו יונה. יד, תן לך יד, אישה ברחוב, בא לאירוע, נותן לה יד. יערג ואל יעבור, רבנו יונה. לא ספר בדיחות, רבנו יונה, אחד מגדולי הראשונים, פסק הלכה, יד, נותן לך יד, יערג ואל יעבור. זה אביזרי יהודי גילוי העריות. מה זה, בדיחות? יוסף הצדיק אומר, חסר אז עשו חטאתי לאלוהים. מה זה, בדיחות? זה לא צחוק שאנשים חושבים, יאללה, אי אפשר לעבור לזה לסדר היום. אתה חייב להבין שזה בנשמתך, זה בנפשך. צריכים להבין, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם על הניסיונות. אני בטוח שלכל אחד יש קשיים. אבל אי אפשר לקחת את זה כ... טוב, לא נורא, מה יכול להיות? אין לא נורא. אין ללכת נגד השם. אין דבר כזה. אין דבר כזה, רבותיי. בירנו, כל מי שהלך נגד הקדוש ברוך הוא, מה קרה לו בסוף? כל מי שחושב להפר רצתו של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול. אפילו השבטים. בוודאי לא פרעו, בוודאי לא נבורת נצר, ובוודאי לא במדינה שלנו היום, שחושבים שאם ילחמו בתורה זה יעזור להם, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. נלחמו בבעלי תשובה, זה עזר להם? זה ירבה את בעלי התשובה. כל תוכנית שעשו נגד בעלי תשובה בטלוויזיה, אז יש כאלה שבכלל לא ידעו שיש דבר כזה בעלי תשובה, לא ידעו מה זה תורה. מה זה? מה זה תורה? וואלה, אני חייב ללכת לראות מה זה. אני אראה את הרב הזה, אני יושב בשיעור, אני אקרא אותו. הוא בא יושב. וואלה, עבדו עליי כל החיים, הרב הזה צודק. אתה בא שם אולי. אני אביא גם את אבא שלי שבוע הבא. מי פרסם אותנו? הטלוויזיה. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אתה נלחם במי? באמת אפשר להילחם? בבורא אפשר להילחם? משוגע. אנשים פה נורמליים, תגידו לי. עם מי אתה חושב שאתה משחק? חבר שלך? עם מי? אין עיצה ואין תבונה נגד השם. לא תעזור לא עיצה ולא תבונה, אף אחד לא יכול. מה מספרת? מסכת שבת. סיפור בדרך שהרבה מכם מכירים אותו. יוסף מוקיר שבאבא. היה יוסף מוקיר שבת. מה זה מוקיר שבת? הוא היה מוכן לשלם את כל עונש בעולם בשביל סעודות שבת, לכבד את השבת עד השמיים. מה מספרת? שהיה לו שכן גוי. השכן הגוי הזה מה עשה? הוא היה קמצן מת. לא היה נותן צדקה לעניים והיה שונא את היהודים שנאת מוות. יום אחד חלם בלילה, חלום נורא והיום. הלך אצל חוזה בכוכבים, הוא הסתכל, אומר לו, חבוב, דע לך, אני רואה בכוכבים, אתה עבוד. מה קרה? דבר! דבר. כיס פתוח, תשחרר בפנים, שהמכונה תעבוד. שם לו חבילה, אמר לו, תקשיב טוב, כל הכסף שלך הולך לעבור ליהודי יוסף מוקיר שבת. היו לא תהיה! אמר לו, תשמע, זה מה כתוב בכוכבים? לא יודע. כתוב שכל הכסף עובר. מה הוא עשה? היה לו טירה, היה לו מלא כסף, היה לו שדות, היה לו הכל. מה עשה? מכר את הטירה,
מחר את השדות, מחר הכל, הלך הזכיר בית, קנה בכסף, כל הכסף יעלום אחד, תפר אותו בתוך הכובע, אמר זהו, עכשיו, שינסה לקחת לי. טיפש הזה לא הבין שהוא עשה את הפעולה הכי נכונה כדי שזה יגיע ליוסף מקיר שבת. אומר את הגמרא, הוא הלך על הגשר, בא הרוח, לקחה לו את הכובע, הכובע! הוא שוגע כובע, תקנה 20 שקל כובע. לא! זה לא כובע רגיל! הכובע ירד למים, בא דג גדול, נתן לו נשיקה, לקח אותו לסיבוב. ההוא הלך לו כל הכסף, בשנייה אחת נהיה עני מרוד. אבל בלב שלו שמח. לפחות זה אצל הדג. אתם מכירים את אלה? העיקר לא אצל הדתיים. שיבלע את זה דג, שידרוס על זה מסעית, שימעכו את זה, רק שהדתיים לא יקבלו את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבוב, אל תדאג. זה יגיע לירושלים. יום שישי, אין דגים, קשה להשיג דגים. כולם כבר קנו דגים, ופתאום הדגים הציעו דג מהמים, וואחד דג. מי יקנה כזה דג, הם שואלים? אף אחד לא יקנה בשעה כזאת כזה דג, וכולם קנו שעה מאוחרת. אמרו להם, חבר'ה, דעו לכם, יוסף מקריא שבת, גם קנה דגים, תביא לו דג יותר משובח, הוא קונה אותו. כזה דג, אני לא מאמין שמישהו הביא. דפקו לו בדלת, אתה רוצה, בטח, לכבוד שבת קודש, אמנם קניתי דג, אבל זה יותר משובח. תביאו, לקח את הדג, שילם, סגר את הדלת, אשתו פותחת את הדג, צריך לו, יוסף! מה? לא יודעת, משהו פנס בתוך הדג. פנס בדג. מה זה דג פנס? מה זה דג חשמל? מה יש לו שם? הוא בא, הוא רואה וואחד יעלום, שתבח שמו לעד, אפשר לקנות איתו את כל פתח תקווה. מה זה? ונהיה עשיר עצום. וזה שמע מה קרה, מת, השתגע. מה הוא עשה? הוא הלך לברוח ממה שאמרו לו. לאן אתה מורח? אתה בעצמך הכשרת את המציאות להתקדם בדיוק לכיוון שהקדוש ברוך הוא גזר. אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. אומר יוסף הצדיק לאחים שלו, ואלתה אל תעצבו כי מכרתם אותי הנה. מה אתם מתעצבים? אתם חשבתם עליי רעה אמנם, אבל אלוהים חשבה לטובה למען עסוק היום הזה, להעיות אמרם. אז תהיו רגועים, הכל בסדר. יוסף מלמד אותנו פרק בעבודת השם. אל תבעל ממה שעשו לך, תסתכל על תוצאות. מי שלח את האיש? מה הייתה מטרת השליחות? אם לייסר אותך כדי שתחזור בתשובה, אתה חייב לו תודה. אם כדי להוביל אותך למטרה נעלה, גם אתה חייב לו תודה. איפה יש בעיה? בשום פיצורה שיכולה להיות. כלום. הוא רק שליח של מי שאמר והיה עולם. אז מה לי לכעוס? הכל בסדר. אתם מבינים על איזה עולם אנחנו מדברים? עולם של שלוות נפש מוחלטת. אין לי כעס, אין לי הקפדות, אין לי כאבי בטן, אין לי קנאה, אין לי שנאה, אין לי נקמה. אני שלב, ישן בלילה רגוע, קם בבוקר רגוע. חיים שלי דבש. למה? כי אני מאמין שכל מה שהשם עושה זה רק הוא עושה ואף אחד לא עושה חוץ מלבדו, כי אין עוד מלבדו. זהו, אני שלב. אתם מבינים רבותיי? לא כדורים, לא ציפרלקס ולא טיפקס. אנשים פעם הם עורכים טיפקס, יש כאלה גורים שפורפרות של דבק מגע. יש כאלה שנדבק להם המוח כבר. היו מריחים, לא יודע מה, גיהנם מריחים. אנשים פחד אימים, לאן נמכרים בהתמכרויות כדי לתפוס שלווה. לוקחים כל מיני סמים, כל מיני שתייה ממכרת, כל מיני... מה אתה עושה? יום אחד, אתם יודעים, בשכונה שלנו, יש לי שיעור בשבת. בן פורת יוסף, מגיעים המונים בשבת. זה לא שעות פשוטות, גם עכשיו למשל זה שעה 2 בצהריים, אתם יודעים מה זה שעה 2 בצהריים? שעה וחצי שיעור, זה קשה, אנשים רוצים לישון. בחורף, בקיץ עוד איך שהוא, אז זה מתחיל ב-4 וחצי, שיעור שעתיים, אז עוד איך שהוא. אבל יום אחד פוגש אותי איזה איש אחד ברחוב. תראה לי, אתה הרב זה? כן, מה עשיתי? מה אתה עושה לנערי ולנערות? מה קרה? אמר לי, אתה בת שלי, אנחנו גרים בעיר שהולכת שעה ורבע בשבת לשיעור שלך כל שבת, אנחנו חילונים, והיא באה ברגל מהעיר, בגשם, בשמש, מה אתה עושה להם שם? אמרתי לו, טוב, אני רוצה שאני אגלה לך, אומר לי, בטח. אמרתי לו, אני מחלק להם סמים. אמר לי, מה? סמים? אמרתי לו, בטח, סמים, ירוק, אבל של גוש קטיף.
בהשגחת הבדץ, בלי תולעים. אמרתי לו, נשמה שלי. הוא אומר לי, הבת שלי הגיע לך עם אייפון בשבת בכיס, עם מכנסיים, והיום היא חרדית, עם חצאית, עם זה, והיא עוד מעט מתחתנת עם בחור ישיבה, מה אתה עושה להם? אמרתי לו, נשמה, אולי תבוא איתה גם פעם, נראה לי גם אתה תתחיל ללכת ברגל בשבת, אתה תרזה, תאמין לי. כשאתה תבוא לשיעור, אתה תבין שמשהו אצלך בראש לא היה מסודר. הקופסה שלך שם ממש היה משוחרר בבורג, ומשהו חיזק לך שם כמה ברגים, אתה מתחיל להרגיש יציב, בואי נה, זה אמיתי מה שהוא אומר, בואי נה, תראה איזה יופי. מה זה שלי? מה, אני אומר דברים מהבטן שלי? הכל זה חזל, הכל זה תורה. הבת שלך נהייתה בן אדם, אתה צריך להגיד תודה מיליון פעם לקדוש ברוך הוא, שהיא זכתה, אתה יודע איפה הייתה זרוקה לך, שתבח שמו לעד, הבן שלך היה זרוק, תגיד תודה, תרקוד! דבר שעבר, מישהו יראה לי סרטון, איך קוראים לה הוא? יש איזה אחד בטלוויזיה, מראיין אנשים, איך קוראים לו? שכחתי את השם שלו. קיצור, הוא מראיין איזה מישהו, הוא אומר לו ככה. נו, מוכר, תמיד הוא. אמנון לוי, איוה. צריך לעלות אותו לוי, לתורה צריך לעלות אותו. אז הוא שם, מה? מישהו אומר לו, מה קרה? אז אומר לו, החבדניקים פה... רמת תביב כמדומני, באים ומניחים תפילין. מניחים תפילין! אני מתנגד לזה ואני רוצה שיוציאו חוק! הוא אומר, תגיד לי, אתה נורמלי? מה חוק? חוק על מה? מה הם עושים? אז היה לך רעת תפילין, מה קרה? לא! אני מפחד! מה פתאום? אולי יש לי יחזור בתשובה, ואם יחזור בתשובה, אז אם יחזור אותו בתשובה, אז הוא לא יכול לבוא אליי עם שבתות, והוא לא יוכל אצלי. אני מתנגד לזה ואתו זה, ואני ממש לא בעד הדברים האלה. אוי ואבוי. אז הוא אומר, תגיד לי, מה אתה נורמלי? אתה חושב ששלחת מדי רחוק? חבדניקים, זה לא אנשים שמחזרים בתשובה. בסך הכל יודעים שאצלהם התנועה אומרת שזה לקרב את הגאולה, שיניחו תפילין. זה הכל, רק מניחים תפילין. לא, זה לא יכול להיות. אוי לנו מיום הדין, איפה אנחנו נמצאים, רבותיי? אנשים פחדים מתפילין. מה אומר לו בהמשך? הוא אומר לו, תגיד לי, אתה מבין דבר כזה? תאר לך שהבן שלי הולך לצופים? תראו איזה מילה, לקחו צופים. צופים זה הנביאים של עם ישראל. דבר זה נאמר מהצופים המרום. צופים. הם עשו תנועה, השם יעזור לנו. צופים. אני לא, זה לא להאמין. כדורגל, כדורסל, מכבי. מי כמוך באלים השם. שיא המלחמה ביוון, ואת הייצוג של יוון, זה. כנסת, לקחו את המילה כנסת למקום של אנשים. איך מישהו אמר פעם? מה המקום הכי קר בעולם? אנטרטיקה, כמה? 60-70 מעלות מתחת לאפס? אמר לו, הכנסת הכי קר, 120 מתחת לאפס. אתה יודע מה זה? זה הכי קר בעולם. בית משוגעים אחד גדול. כולם צועקים על כולם, ואחד צועק את השנייה, כלבה! סוסה! צריך להביא לפה איזה מאמן חיות, לעשות קרקס. יש היפופוטמים, חמורים, נחשים, אל תשאל מה יש שם. כל המכות של מצרים כמו במכת ערוב. איך תדע מה יש שם? בית משוגעים. זה מקום מפחיד, לזה קוראים כנסת ישראל. אתם יודעים מה זה המילה הזאת, כנסת ישראל? זה מדובר על השכינה הקדושה. מה לקחת? איזה שם? כנסת? לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין. זה מטורף. הכל לקחו ועשו סלט המטבוחה. עשו... מה אני אגיד לכם? השם ירחם עלינו ועל הנשמה שלנו. רבותיי, תדעו לכם, מה שמיישר לאדם את המוח... מה שמכוון את האדם לחיות נכון, לא להיות דוס. עזוב, את תהיה דוס, אל תעשה טובות לאף אחד. מישהו ביקש ממך, מה, אני אחזור בתשובה, אני אעשה זקן? מישהו דיבר איתך על חיצוניות? לך מצידי עם חוצה של בוס, תחשוב שאתה בוס. אחרי שתיכנס לבוץ באדמה, נראה אם תהיה בוס. אתה בלבל לי את המוח. תלך עם וי, תגיד, קוראים לי דוקטור נייק. מעניין את הסבתא שלי. זה הבעיה שלי איתך? שלבשת חולצה של נאוטיקה? שהלכת שילמת כמו אידיוט 700 שקל על סמרטוט שעולה 20 שקל בגלל איזה ששמו שם מספר וכתבו את השם, אז אתה לא נורמלי, תהיה בריא. אח שלי, אני קונה חולצה 50-60, זה עורכי דין הולכים עם זה, חמוד שלי. תראה לי עורך דין בא עם נאוטיקה לדיון. ראש ממשלה בא עם נאוטיקה, תראו לעצמכם, ראש ממשלה מגיע עם חסן קצרות וגופייה. שלום, אתה ברציני? אדם שמכבד את עצמו, מתלבש כמו בן אדם, הוא מתלבש כמו בני תורה וצוחקים על הלבוש שלנו. טמבל, אתה מתלבש כמו שאתה מתחתן. ראיתם פעם אחד בא עם חסן קצרות וגופייה לחופה שלו? ועוד הרב? אני החתן, אתה חסן, מלך מרוקו, אתה דרוב, איזה חתן, איך אתה נראה, יא מבול, זה חתן זה, לא נורמלי,
הבא, מתלבש, יודע, אני חתן היום, מתלבש כמו בן אדם. היום כבר נהיה להיט חדש. יש בגדים של החופה, יש בגדים שמחליפים אחרי החופה. לא יודע מאיפה השטויות האלה באו, המציאו לנו בלבולי מוח. אבל אתה חתן פעם, היה חתן מהתחלה עד הסוף, היום בהתחלה זה חתן, אחרי זה, מי החתן פה? זה נראה המוביל. חתן, יש לו חולצה כתוב עליה, לא יודע מה כתבו, התפיסו עליה איזה שם. זה החתן. חזק וברוך. ומי הקלה? זה אל תשאל בכלל. היא רואה ואינה נראית. מה הולך כאן? תגידו לי. מישהו פה איבד את השכל שלו. רבותיי, אנשים פה איבדו כיוונים. אז הזמנה לחתונה היא לא הזמנה. חתונה היא בכלל לא חתונה. זה נהיה מועדון לילה. זה נהיה מועדון סמים. היום חתונה שאין בה קצת קריסטל וקולה. זה לא ילך, אתה מבין? צריך. איך ישמחו? ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקרונק, שבת ואינפס. צריך קצת, לא? לא ככה. אז לאן נלך? שואל את החתן, איך היה החתונה? וואלה, באמא שלי לא זוכר כלום. שמה התחתנת, אבא? היית הולך לרבנות. הוא רואה את הסרטה, הוא אומר, זה אני? לא מאמין, מה זה היה ככה? לא זוכר, באמת לא זוכר כלום. יכלת לגנוב את החתן, לקחת אותו איתך, הוא לא יודע איפה הוא גר. הוא לא יודע כלום. תגידו לי אתם, רבותיי, נשאר משהו נורמלי בעולם שלנו? אני אומר לכם, אני מחפש בנרות, עם בדיקת חמץ, לראות אם נשאר פה משהו נורמלי, אני מחפש שפיות, ואני אומר לכם את האמת, לא מקטע רע, מקטע טוב של אהבה, מקטע של רחמים. העולם שלנו הולך ונהרס, ואף אחד לא שם לב. וכולם ממשיכים תנועת העדר כמו ברווזים למטווח. אלו, עצור, עצור, אח שלי, עצור. אם יש פה מישהו שפוי, זה רב, שבא ואומר לך את האמת, ומדריך אותך לדרך הנכונה, תעזבו אותם הרבנים האלה, בטח שיקומו עלינו. מה אתה רוצה, שהם ירצו להפסיק לשלוט לך על המוח? הם שולטים עלינו, רבותיי, 100%. מי שרואה את הטלוויזיה, את כל התוכניות שלהם, שולטים עליו ב-100%. ב-100%. אנחנו, הציבור החרדי, רבותיי, לא מאמינים להם. יודעים שהם שקרנים, יודעים שהם אינטרסנטים, יודעים שהם... הציבור לא מעניין אותם בכלל. לא מעניין אותם הציבור! אני אומר את זה בכאב, לא חס ושלום שאני בא לדבר עליהם שרה. הם ממש לא ככה, אין מה לעשות, זו האמת. האמת צריכה להיאמר. את מי משקרים פה? הם רוצים, נהנים לשלוט עליך. הציבור שלנו, רבותיי, לא מאמין בהם. אתם יודעים, יצא עכשיו חיסון. הציבור שלנו, החילונים ישר רצים לעשות חיסון. אצלנו? כל עוד לא ישמעו מהרבנים מה הם אומרים, לא עושים. עכשיו, שמעו מהרבנים, הציבור שומע. רבותיי, אצלנו יש תורה. הם שמעו בטלוויזיה. אולי מזריקים לך, אני לא יודע מה. עד שהרבנים לא שמעו ואמרו כן, אף אחד מהציבור חרדי, רבותיי, עושים סלטות באוויר, לא היו עושים את החיסון. ציבור החרדי זה אנשים הרעיות. אתם יודעים למה? הם לא נותנים לאוזניים שלהם לשמוע את השטויות שלהם. כל יום ולילה אתה שומע אותם. והם אומרים, מי זה עומד מאחורי המסך אח שלי? ויש אנשים חושבים שטלוויזיה זה הלכה למשה מסיני. מה קרה לך? מפורש היה בחדשות. תגיד לי, מה זה מרשה? מה זה שולחן ערוך? מפורש. מי עמד מאחורי המפורש הזה? מה זה? מי זה המשוגע הזאת או המשוגעת הזאת או המשוגע הזה? מי זאת עולה מן המטבח? מי זה המדרובה הזאת? מי זה? מי זה? מה הוא? מי הוא? מה מטרותיו? מה המניעים שלו? אני יודע מה הוא? אני יודע מה? אני לא מצליח להבין. עד כדי כך אנחנו משוגעים, לא חושבים? מסתבר שכן. מסתבר שאם אתה נותן למישהו לשלוט עליך, הוא לא שולט עליך, וזה הכל, אתה נותן לו את הכוח. מי שלומד תורה, רבותיי, הוא לא כזה פרייר, בכלל לא. מי שלומד תורה, רבותיי, לומד סוגיות, טוען ונטען, לומד דברים. אתם יודעים איזה מוח? אתם יודעים איזה מוח? יש לכם מושג, רבותיי, סוגיות, אתה מתפוצץ לך המוח. אני אומר לכם, אני נותן לאדם לשבת ליד זה, הוא דופק את הראש בקיר, אומר, עזוב אותי, אני הולך הביתה. אני יושב עכשיו על סוגיות בשולחן ערוך, רבותיי, עם בית יוסף, מתפוצץ לך המוח. מה הולך כאן? אתה חוזר עוד פעם, ועוד פעם, 8, 7, 10 פעמים, חוזר, עד פום, נפתח לך. קשים, לא תגידו שאני לומד יומיים. אני בן אדם שלומד הרבה שנים, ועדיין אתה נכנס למקומות, אתה נאבד. מה כתוב פה? שום קשר, אתה לא מבין כלום. שמראה לך, הלו, אתה כזה קטן. מה אתה חושב שאתה רב, אתה מבין? אתה לא יודע כלום. תבכה. דבר איתי, תתחנן, אני אעזור לך. בנו של עולם, לא רואה כלום. הבנתי. לא אני הבנתי. נשמת שדי, תבינה, מה שם נותן לך הרע, ונותן לך להבין, ומראה לך שאתה לא יודע כלום החיים שלך. פשוט מדהים. ואנשים אומרים, דתיים, אין להם שכל. אם יש מישהו שפוי בעולם הזה,
ואני לא אומר את זה בגלל שאני שם. אבל עדיין נשאר מישהו שפוי בעולם הזה, זה מישהו שלא מחובר לשטויות האלה. לא מחובר לא לסמים, ולא לאלכוהול, ולא למסיבות טבע. היי. זוז, זוז, אתה מסתיר לי. מה? יש פה, אני רואה, מלאכים, פיות. זוז. תפועה שלמה. מישהו סיפר לי, שכן. שהסתובב בעולם, בעל תשובה. הוא היה במקומות מטורפים. הוא היה משוגע על כל המוח שלו. אומר לי, הרב, הגעתי למקום. הגיע בן של עורך דין. או שופט, משהו מאזור של עשירים. סביון משהו. אומר לי, הרב, הבן שלו לקח שם סמים. אומר, אתה לא מאמין. הוא היה, אתם יודעים, אחד שלא רגיל לזה. אומר לי, אני הייתי לידו. הוא אומר לי ככה. יו. מה קרה? הוא אומר, תראה, הולכים לי פה נמלים. לא הולך לו כלום. יו, תולעים בתוך האור הולכים לי, תראה, תולעים, עולים לי למעלה. אומר, הוא הלך, הביא סכין, וחפר לעצמו בתוך היד, להוציא את התולעים. קרע את כל הורידים, לקחו אותו לטיפול נמרץ, שפריצים של דם. אתם מבינים מה שקורה? זה עולם של אנשים שפויים? אתה תראה בן תורה עושה דברים כאלה? בן דורה ייקח סמים, נטף ושאל את החלבנה, יתעסק בבלבולי מוח הללו, ישמע את כל השטויות האלה, יראה באינטרנט את כל הזבל הזה של הסמים, הוא לא יודע אפילו על קיומם. לא יודע. נגיד אתכם את האמת, אני בחיים שלי לא ראיתי איך נראה סמים ולא רוצה גם לראות. לא יודע איך זה נראה. לא ראיתי אף פעם. הוא לא רוצה לראות, זה לא מעניין אותי. מה זה הסבל הזה? זה בשביל, זה לבני אדם? זה משהו שעושה אותך נורמלי? משהו שדופק לך את החיים? מה לא מבין את זה? ואתה משלם את זה גם כסף? והיום אמרו לי, הרב, מה קרה לך? באינטרנט אתה מקיש, מגיע לך משלוע על הבית. מקישים, וזה כמו הנחש, אתה מקיש ומקישים אותך חזרה. הנחש בא, נותן לך הקשה, והכל טוב. תגיד לו לי, רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם של אנשים שפויים. שבטי ים מלמדים אותנו דרך בעבודת השם. התורה מלמד אותנו כיוון. התורה אומרת לך, ידידי, הנה אנוכי נותן לפניך היום שתי דרכים, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זה נקרא בחירה. אח שלי, אתה לא מבין, אתה מסתובב בעולם מלא נחשים, מלא עקרבים, מלא חיות רעות. הגמרא אומרת על הפסוק, תשת חושך ויהי לילה, ותרמוס כל חי תויר. זה עולם הזה שדומה ללילה. העולם הזה לילה, חושך, ענן וערפל. יש פה כל מיני מזיקים שרוצים לנשור אותך. אם אתה לא תהיה חכם ותחזיק אבוקה ביד, אתה תלך בחושך, אתה תמות. מה זה אבוקה? כי נר מצווה ותורה אור. לא יהיה לך אבוקה ביד, אתה תמות. לא דווקא תמות מיטה גופנית, אתה תמות מיטת נפש, שזה הרבה יותר גרוע. יש כאלה רבותה אנשים שהם מסוממים והם בצרות והם בעיות, מבחינתם היה עדיף להם למות מזמן. גם לטובתם, גם לטובת החברה עצמה. הם לא חיים, חיים שלהם חיים. הוא קודם מחפש עוד סם, עוד פעם להירדם ולהיזרק, עוד סם ועוד זה. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, הייתי שם במקום הזה שהייתי, לא יודע, עוד הוא, איזה ג'אנם הוא היה. אומר, יש כאלה, הרב, כבר לא משפיע עליהם סמים, הוא שם את התמי בתוך העיניים כדי שיספיע עליו. אומר, לפעמים גם זה כבר לא משפיע עליו. אנשים גמורים, גמורים, הרב, אתה לא מאמין מה שהולך שם. מה זה? מה זה? תגידו לי, מה זה? מה, נולדת כדי להיות אבם? אז תמות וזהו. אני לא מצליח להבין, אני אומר לכם את האמת, מי שעומד מהצד והוא שפוי מסתכל על התמונה ואומר, ריבונו של עולם, מה קרה לבני אדם פה? והכי מצחיק, הם מסתכלים עליך, צוחקים עליך, ראית את הדוס הזה? ראית את המסכן הזה? אני מסכן. רבותיי, בית משוגעים, 300 משוגעים בחצר. עובר בן אדם ברחוב, כולם אומרים, הנה משוגע, הנה משוגע. אתה נעלב? שפועת הנפש, שפועת הגוף, שמעזור לכם בעזרת השם, שתזקוקו לכם בעזרת השם, לצאת מאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה. מה, אתה מתייחס? אנשים אומרים, פפגעתי, הוא אמר לי דוס. אח שלי, אני לא דוס, אני ווינדוס. אתה יודע מה זה לא דוס? אבא של הדוסים. קוראים לזה דוס למשהו הטוב הזה? אני דוס. יש לך בעיה עם זה? כן. אני שפוי. אני הולך על הרגליים, אני קונה כסף עם הכסף שיש לי ולא מה שאין לי. אין אצלי קטע כרטיס גאץ אח שלי, שיגעצו אותי בסוף? לא. אני קונה עם מה שיש לי ולא מה שאין לי. אמא לימדה אותי בבית. קונים כשיש וכשאין פשוט לא קונים. אין דבר כזה לקנות תשלומים. אני אף פעם לא קונה בתשלומים. אני קונה מזומן במקום. יש לי כסף קונה, אין לי, אוסף אותו כדי לקנות. אין דבר כזה. יש לי משמעת להחזיק בית נכון. שתבינו, אני אף פעם לא הייתי במינוס, וגם לא יהיה. אתם יודעים למה? כי מינוס זה אסור. מינוס, יש בזה איסור ריבית, ואנשים לא מבינים.
מה, אני אחיה בריבית? לא, אני חי מה שיש. ואם אין, אני אקח הלוואה מחבר, יחזיר לו, אבל בבנק אין מצב של מינוס. פעם התקשרו אליי מהבנק, רעדתי, אתם לא מאמינים לי, רעדתי. אמרה לי, יש לך מינוס 200 שקל. רעדתי, רצתי, הלכתי, שמתי כסף. הוספתי יותר כדי שלא יהיה קטע שעכשיו יש תשלומים שיהיה לי בעיה של ריבית. מינוס? חיים על מינוס? כמה כסף יש לך, אחי? 50 אלף מינוס. אנשים חיים ככה, 20 אלף, 30 אלף, כאילו זה ברגיל. ואללה, אני מבקש מהם מסגרת, נראה. עוד מעט, ישימו אותך במסגרת. מה מסגרת? תראה, אתה סתום. מה, לא מבין מה אתה, אנשים נורמליים? רבותיי, הרגילו אותנו פה לדפוסי חשובה לא נכונים, בעליל, נגד התורה. למה? מסתכלים על אנשים של פעם כפרימיטיביים. רבותיי, זה האנשים הכי חכמים בעולם. הם ידעו לחיות נכון. הזקנים של פעם ידעו לחיות אם יש כסף קונים ואם אין לא קונים. חיית דינק, אז מה, אני לא אסע לחוץ לארץ? לא, לא תסע. כולם נוסעים לדובאי, כולם הנה דובים. מה נאבד לכם בדובאי? מה קרה לך? זה הטיול של הלייף, אח שלי. איזה לייף, איזה שמייף, מה אתה מבין את המוח? מה נאבד לך בין הערבים שם? תגיד, אתה מטורף. ולצערנו מלא דתיים נוסעים. אני לא מסתיר את זה. אנשים רבותיי איבדו את השכל שלהם. רבותיי, תקחו אותי. יתנו לי עכשיו כסף, חבילה, ככה, סע לדובאי, לא נוסע, אני לא עוזב את ארץ ישראל, תעשה סלטון באוויר שלך, לא עוזב. ארץ ישראל לא עוזב, אסור. לא מחליף את הקדוש ברוך הוא בשביל כסף, נקודה. הבנת את זה? אתם יודעים כמה אנשים עד היום הציעו לי, למטרה נעלה, שלפי ההלכה אפילו זה מותר, אני שמתי לעצמי גדר, לא. קח כסף, תיסע, לא חזור לאלת, קח עוד חבילה כסף על שיעור, בוא לאלת. הרב, רוצים שצעירים לשמוע אותך פה. מי שרוצה לשמוע אותי, שבוא לפה. אני לא נוסע לאלת. אין דבר כזה. מה אכפת לך? מסדר לך בית מלון ללילה, אתה לא חוזר באותו יום. בית מלון, ארוחת ערב עלינו, הכל עלינו, כסף על השיעור שבאת, כרטיס טיסה חזור. אח שלי, השם יברך אותך, תודה רבה, אני לא מגיע לאילת. חבל לך על הזמן, אני נסעתי לקריית שמונה לשיעור, אני נוסע, איפה שאתה רוצה? אני לאילת לא נוסע. לאילת זה חוץ לארץ, לחוץ לארץ אני לא נוסע. הרב, בוא איתנו נאסוף כסף לבנות בניין בחוץ לארץ. הרב, אתה לא מבין, מישהו אומר לי, הרב, אם אתה מגיע לשם, אומר לי, אני לא יודע לדבר, לא יודע לדבר, בקושי יודע לדבר, אני רואה שם אנשים באים קשקשים שטויות, שופכים עליהם דולרים. הרב, אם אתה מגיע עם הפה שלך, אנשים שם מתים עליך, אני אומר לך, אתה לא עושה בניין, אתה עושה קריאה. אמרתי לו, חמוד שלי, אם השם רוצה לתת לי בניין, הוא יגיע עד פה. ואם הוא לא רוצה, גם אם אני אסע לשם, אני לא אקבל כלום. אל תבלבל לי את המוח, אני לחוץ לארץ, לא הולך. אתם יודעים כמה הצעות כאלה? אין לכם מושג כמה. הרב, אתה חייב, הרב זה, הרב, בוא איתי לאומן. אח שלי, תתאמן לבד, אני פה. אני מארץ ישראל לא יוצא. תעשה סלטות באוויר, אני לא יוצא מארץ ישראל. לא רוצה לצאת, לא מעניין אותי, לא מדבר אליי. הלוואי שאני אזכה לראות את כל מחמדי ארץ ישראל, את הארץ הקדושה הזאת, עוד לא ראיתי, אני הולך לראות מה הולך שם. מה לבד לי שם? מה אני הולך לראות שם? תגיד, אני השתגעתי על השכל שלי? ראיתי מספיק את הכותל המערבי? תן לי להשתתח על אבני הכותל, תלך לקבר רבי שמעון בר יוחאי להיות שם, תן לרבי מאיר בעל הנס, תן לראות קברו של רבי עקיבא, לראות את קברו של מרן הבית יוסף, אריזל. אני הולך לחפש מחוץ לארץ, תגיד, מה נאבד לי שם? מה נאבד לי מחוץ לארץ? תביא תאסוף כסף. כסף? בשביל זה אני מוכר את הנשמה שלי? זה למטרה נעלה, חזק וברוך. השם יודע את המטרה שלי נעלה. ואין מעצור להשם להושיע ברב או במעט, איפה כתוב שכסף מגיע מחוץ לארץ? אם השם רוצה הוא יגיע עד פה. והוא יגיע. אני לא דואג מכלום. הרב, אתה לא מפחד לקחת על עצמך בניין כזה 25 מיליון? לא מפחד מאף אחד. ממי אני מפחד? אני זרקתי את עצמי למים. עוד אחד יתרום, ועוד אחד לקח אמה, והוא לקח עוד מטר, הוא בא לקח 2 מטר. זה פתאום מתקשר, לוקח 3 מטר. מעט מעט, אני לא ממהל אף מקום. חיכיתי 30 שנה? תחכה עוד. ובסוף זה ייבנה? בעזרת השם יתברך, אני בטוח. השם רואה את הכוונה שלי. השם רואה מה אני רוצה. השם יעזור לי. מי שגיבור ויעלה על הגלה הזאת, זה יעזור לי. הוא לא עזר לי, הוא עזר לעצמו. אתה קנית מניה בבית השם. זה מניה שאין אותה באף בורסה בעולם. לקלות לכם זה מניה שרק עולה. אין כזו מניה באף מקום. זה מניה שעולה גם אחרי שאתה מת. היא מעלה אותך עוד מדרגה ועוד מדרגה בעולם, בעולם הבא. אתה מת אחרי 120, ואתה מקבל כל שנה. אתה מקבל מזומן. כמה תורה למדו השנה בישיבת קרבנו? כמה תורה למדו שם? כמה אברכים למדו? כמה בחורים למדו? כמה התחזקו שם? כמה תפילות היה? כל זה שלך, שנה שלמה. טק, טק, טק. ככה כותב הבן איש חי. כי שם כתוב, כי יפתח ישבור ונפל שם שור חמור, שלם שלם בעל הבור. אומר הבן איש חי, מה זה? מה זה שלם שלם בעל הבור? יפתח ישבור, אחרי ישבור, נפל שם שור חמור, מה זה? אומר, אדם פתח בור בעולם הזה. פתח בור, מקום של עבירה.
אתם יודעים מה זה מקום של עבירה? הוא פתח בור בעולם הזה, עשה מקום של עבירה, עשה קולנוע, עשה מועדון לילה, עשה דיסקוטק, עשה אני יודע מה, כל מיני מקומות של עבירה. מה אנחנו אומרים בראש השנה? ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. למה פותחים ספרים של מתים? המת כבר מת, כשהוא מת דנו אותו, גמרנו, גמר, לא? לא, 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 חמוד שלי. כל שנה גם את המתים דנים בראש השנה. גם את המתים דנים ביום כיפור. ראיתם שביום כיפור אנחנו מזכירים נפטרים? למה מזכירים הזכרת נשמות? כתוב בספרים, למה? כי באותו יום גם המתים צריכים כפרה. גם להם יש צרות. למה? על מה שהם עשו בעולם הזה. פותחים את הספרים, מה יש לפתוח? כבר עשו לו דין שהוא מת. לא! אם האדם הזה פתח מקום של עוון ועבירה, עכשיו שנה שלמה אחרי שהוא מת, שנה שלמה בדיסקוטק שלו היו 2,500 אנשים, 10,000, כל העבירות שהם עשו על המוח שלו. באים מראש שנה אומרים, ימח שמך, תראה, תראה כמה אנשים יפלת. תוריד אותו לגיהנום יותר למטה. עוד יותר גרוע. זה לא נגמר. זה כל שנה הוא מקבל חבילות. כנגד זה להפך גם. רבותיי, אם אדם עשה מקום של תורה, עשה איזה תלמוד תורה לילדים, עשה חוג של תהילים לילדים, חוג של משניות, חוג של לימוד תורה, זה לא נגמר. כל שנה באים בראש השנה ואומרים, ריבונו של עולם, תראה השנה 10,000 איש אמרו תהילים, אמרו משניות, היה פה מיליון משניות, 2 מיליון תהילים, 8 מיליון זה, מכל הזה, תעלו אותו, עולה, לא נגמר. זה דיווידנדים שלא נגמרים לעולם. אז מי שחכם, קופץ על העגלה ועוזר. אז אני מציע את המרכול שלי לעוברים ולשווים. ידידי, אתה רוצה להיות שותף בבניין הישיבה? תבורך. תבורך ותרוויח. תאמין לי שאתה לא תרגיש את זה. בעולם הזה אתה לא תרגיש. אתה לא שם לב לחשבון. 400 שקל, 200 שקל, 220, 420, קח טעמה או לקח את המטר. בעולם הזה לא תרגיש את זה. בעולם הבא אתה ועוד איך תרגיש את זה. או-הו. וגם בעולם הזה אתה תרגיש את זה. כשם שומר עליך, אתה בונה את הבית של השם, הוא לא יעזור לך. הוא לא ייתן לך סייעת הדשמיה, תגיד לי, אתה רציני? מה הולך כאן? רבותיי, כשאנחנו מסתכלים על העולם, איך שהוא מסתובב, ואיך השם מנהיג אותו, וכמה אנשים חכמים יש ללכת בדרך הנכונה, אבל לצערנו כמה טיפשים שמאבדים את הדרך. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים. מה זה הבדילנו מן התועים? תועים לא כתוב עם ת', כתוב עם ת'. מה ההבדל בין טועה בטעת לטועה בטעף? טועה בטעת זה טעות, טעיתי. עשיתי טעות. כן, עשיתי טעות. אמרו לי אחד ועוד אחד כמה, אמרתי 3, טעיתי. זה נקרא טעות. יש טועה בטעף. טעיתי, כסה עובד שם כתוב טעיתי עם טעף. אצל יוסף הצדיק, והנה טועה בשדה עם טעף. מה זה? אדם שטועה בדרך זה עם טעף. בבדילנו מן הטועים כתוב עם טעף, לא עם טעת. אנשים שטועים בדרך. רבותיי, בעולם הזה אומר מסילת ישרים בפרק ג' רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, ענק שבענקים, אומר העולם הזה זה דומה לגן המבוכה. מה זה גן המבוכה? בלשון שלנו קוראים לזה מבוך. הייתם פעם בלונה פארק, ראיתם מבוך עם הזכוכיות? פום, נכנס בקיר, פום, אתה לא יודע איך לצאת. אומר הרב, מה זה גן המבוכה? זה גן של השרים, שיש בו מלא מלא שבילים, ומלא מהם נראים דומים אחד לשני, וכולם מוטעים. אבל רק אחד הוא אמיתי, לוקח אותך למקום הנכון. רק אחד לוקח אותך למקום הנכון. אומר הרב, דע לך, מי שלא היה בשבילים האלה אף פעם, לא ידע לאן להדריך אותך. לא יודע להדריך אותך נכון. אבל תדע לך, מי שכבר עשה את המסלול ומכיר את הדרך, יכול להגיד לך איזה דרך נכונה ואיזה דרך לא נכונה. רבותיי, חזל עליהם נאמר, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, מושלים ביצרם, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של עולם. הם מכירים את הדרך. הם אח שלי, בוא אחריי. אל תסתה. כל סטייה תרחיק אותך מהמטרה. והבדילנו מן הטועים. רבותיי, השם יבדיל אותנו מאותם אנשים שטועים בדרך. מי שרוצה להצליח, רבותיי, צריך ללכת ישר עם הקדוש ברוך הוא. לא לסטות, לא ימינה ולא שמאלה. יש לך רב? הלו, הרב, תטריד אותי, כן, תפריע לי. הרב, יש לי בעיה, תעזור לי. מה הדין פה? מה לעשות כאן? הרב יגיד לך לעשות, אתה תעשה. יגיד לך, אל תעשה, אל תעשה. חכמי ישראל נקראו עיני העדה. למה? הם העיניים האמיתיות, הם רואות למרחוק. הם יודעות לצפות בדברים נכון. אתה שופט למראה עיניים לשנייה. הוא מסתכל הרבה יותר רחוק. יש לו כוח בעיניים שלו.
יש לו עיניים, חביבי, מהשמיים, נותנים לו סייעתא דשמיא. אדם שואל את הרב שלו שאלה, מהשמיים נותנים לרב סייעתא דשמיא, לענות לך בדיוק מה שאתה צריך לשמוע. לא פחות ולא יותר. אני מכיר אנשים, רבותיי, באים אומרים לי, הרב, אתה לא מבין. כמה זה היה מדויק, כמה זה היה מדויק. אני באמת כזה חכם? לא. התשובה שאתה קיבלת, יש בזה מעין רוח הקודש באותו רגע, כך כתוב. שמישהו שואל את הרב שלו שאלה מהשמיים, מכניסים לרב בפה מילים, להגיד לך בדיוק מה שאתה צריך לשמוע. ואחרי זה אתה אומר, וואו, אין וואו, זה לא אני, עוד פעם. אין פה עניין של גאווה, זה לא אני, זה כוח התורה. כוח התורה, באת לשאול, השם רואה אותך שאתה רוצה לשאול בתורה, שואל בהורים ותומים, קבל תשובה. בורא עולם יהיה איתנו, יזכה אותנו באמת רבותיי, ללכת בדרך ישרה ונכונה, וללכת בקו נכון ואמיתי, וללמוד באמת מהשבטים. ללמוד ולראות, הלו, סתכל, אי אפשר ללכת נגד השם. אי אפשר, צריך ללכת בדרך נכונה, עם הקדוש ברוך הוא, ואז תמים תהיה עם אדוני אלוהיך. כך זה פסוק בתורה, אומר רש"י, תמים תהיה עם השם אלוקיך, התהלך עמו בתמימות. תמימות זה לא טיפשות, יש אנשים חושבים שתמים זה טיפש. תמים זה מלשון שלם, ואהבה שלים, אומר התרגום מנקלוס. תמים תהיה, ישר תהיה, התהלך עמו בתמימות, ביושר, ואל תחקור אחר עתידות, ותצפה לו. תמיד תצפה לו, ואז תהיה עמו ולחלקו. זהו זה. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן ואמן, חזקו ואמצו. רבותיי, יש לנו פה את מלאכת זורע וחורש. מי שעדיין לא לקח, זה הפסד. רבותיי, בעולם הזה הדברים האלה עולים פרוטות. זה 10 שקל, מרקון 20 שקל, זה בעולם הזה פרוטות. בעולם הבא זה נצח. כל אחד יכול לשבת וללמוד עם זה, ולהתמלות מזה. ולא לומדים פעם אחת ויודעים. חוזרים, וחוזרים, וחוזרים, כדי לדעת באמת מה מותר ומה אסור. לפעמים אני רואה אנשים משקים בשבת. בוא הנה, אתה עובר על איסור דאורייתא. מותר להשקות בשבת? זה איסור דאורייתא, זה חייב סקילה. אנשים גוזמים בשבת עץ. אתה עובר על איסור דאורייתא, זה חייב סקילה. דברים מינימליים, פשוטים ביותר, שילד קטן יודע אותם. הוא לא יודע, מסכן, אין לי אשמה עליו. הוא לא למד. אבל למה היום אתה לא לומד? מה זהו? אתה חזרת בתשובה, מתפלל 3 תפילות ביום ושומר שבת, מה זה שומר שבת? לא מדליק אש? זה רדוד, אח שלי, יש כל כך הרבה מצוות בשבת ומלאכות שצריך לדעת אותה. אם לא תדע, לא מצטין סיכוי שתוכל לשמוע. אני אומר עוד הפעם, רבותיי, לעשות מאמץ, לקחת, לזכות את האחרים, לשבת ללמוד בחברותות, לשבת עם עצמך, אמרתי, שים את זה בתוך התפילין. זה קצר, מה שכיף בזה, זה לא מכביד, אתה לא רואה איזה ספר עבה ואתה נבהל. זה עובדים על היצר רע ככה, כל פעם אתה מחבר חוברת, תראה זה קטן. ביחד כל הקטנים האלה זה נהיה דפי זהב, אבל זה קטן. אז כל פעם אתה יושב, אחרי התפילה עם התפילין, כתוב בן ישחי אומר, מי שלא לומד עם התפילין לא מקבל הערה בנשמה שלו. אז עם התפילין, ככה, שתי הלכות ביום, קראת? שתמח שבוע לעד. מחר עוד שתיים, פתאום סיימתי, בוא נחזור עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, פתאום אתה רואה, בוא נראה מה אני יודע. פותח תחילת ההלכה, מה הדין פה? טק, יודע, יודע, שתבח שמולד, בוא נעבור לספר הבא. ככה אפשר להתקדם. והנה יש לכם פה גם את הברכון הזה, מי שלא ראה אותו, אני אומר לכם, זה הפסד. זה ברכון, אין דברים כאלה, ממש כל כך יפה וכל כך גורם לך לכוון. תראו איזה תמונות על כל קטע בברכת המזון, כל כך ממש נותן חשק להתפלל, נותן חשק, זה אין מה לעשות, אנחנו צריכים את זה. בעזרת השם יתברך, רבותיי, כל אחד יכול לזכות ולהביא ברכה לביתו.